היי חבר'ה, ערב טוב. ימים לא פשוטים עם התנועה הדלה שהייתה לפחות עד עכשיו. אז ככה, תראו, הכל הרע היום לכיוון חלשות הדולר. זה ההרחבה ששלחתי לכם על הדולר פרנק, הפוטנציאל ירידה שכתבתי עליו גם למעקב הבריטי פרנק, אבל רק לא הגיע לרמה מדויקת. הזהב שנבלם בבנדה ובממוצע ה-20, היורו בריטי שירד לרזיאל, טיפה אולי חרג וממש נמצא במחירות יתר, ועלייה שלו זה עלייה ביורו, ועלייה ביורו זה יחלשות הדולר. הכל תמך ביחלשות הדולר, ולמרות זאת הלכתי לכיוון האוזי. כרגע אני אומר לדאבוני, כי קורלטיבית זה לא היה נכון לעשות את זה. פשוט היה עליו סטאפ נדיר על בסיס חודשי עם סטופלוס יחסית לא גדול, ונראה שהוא לא יספק את הסחורה כרגע, כי נראה שיש סיכוי שהדולר יוצא למהלך היחלשות על פי הגרפים היומיים וכדומה. אבל סטופלוס היה קצר, זה לא היה נורא, אבל די מתסכל, כי היה פה לא מעט בחירות טובות כמו הדולר פרנק, אותי מתסכל, כמו הדולר פרנק, שהוא מאוד הגיוני לירידה, ממש ברמה מדויקת, והרבה צמדים ש במיוחד שכתבתי לכם היורו דולר שהוא אני מצפה ממנו למהלך עליות, כי הוא ירד איזושהי הרחבה ויש פה מבנה גלי. כתבתי לכם אימייל בנושא של הזיגזג האפשרי, ולכן עלייה ביורו דולר זה ירידה בדולר פרנק. גם הדולר פרנק היה ברמה מעניינת, יחלשו את הדולר, אוזי לא ירד. אבל היה פה באמת סטאפ מיוחד. יש מצבים שאוזי בכל זאת יורד ויורו עולה, אבל היה צריך ללכת לכיוון היורו-אוזי דווקא. כן, היורו-אוזי. אבל עדיין לא הייתה בשלות ביורו-אוזי. הוא די מתקרב, תלוי אם הוא יקבל פה את הרמה, אבל הוא לא ירד מספיק על מנת שיעלה, ולכן זה בעיה. קיווי גם מתסכל ברמות. הוא מצד אחד שומר על רמה. הדבר הזה גם מטריד. העניין הוא שבצמדים האלה ראיתי פוטנציאל ירידה מאוד משמעותי, אבל ציינתי גם לא בטוח שיפשיל, כן? לא בטוח שיפשיל, ויכול להיות מאוד שאני שוגה וזה לא הזמן. תמיד אוכל להגיד גם יכול להיות שלא, ויכול להיות שהוא מתחיל את הדרך שלו. סך הכל אסור לו לעלות מעבר לרמה הזאת, אבל מעבר לרמה הזאת הוא כבר, הטרייד כבר לא יהיה תקין. אני רוצה לומר בנושא הזה ש בנושא של האוזי, מה שלא יקרה עם הטרד, כרגע הכל מראה סבירות גבוהה שאני הולך להפסיד, ככה זה נראה, מה שלא יהיה עם הטרד, אני אגיד זה טרד שהייתי צריך להיות בו. כי אני מאוד רציתי שיעלה חזרה, כי כשהוא נגע ברמה הזאת וירד, הסטופלוס שלי כבר היה גדול. אז אמרתי, אם הוא יעלה וייתן לי עוד הפעם הזדמנות, זה יהיה מצוין. אז הסטופלוס בבוקר היה קטן, לכן, נכון, הוא עדיין לא בקניות יתר על בשביל למכור אותו וכדומה, לקחתי סיכון, סטופלוס קטן. אני כרגע בטרייד הזה מופסד 6 פיפסים, נראה מה נעשה איתו, אבל נראה, ניתן לו כרגע הזדמנות, נראה איך הלילה יעבור, אולי עוד לפני הלילה, כי השווקים טסים למעלה, אתם רואים מה קורה למעלה, לא יודע מה יש, לא יודע מה קרה שמטיס את הסחורות למעלה. הדלק עולה יפה מאוד, הזהב עולה יפה מאוד, הכסף עולה יפה מאוד. זה הנקודה בזהב שהייתה צריכה להיות מה שנקרא נקודת מטרד. הכסף גם כמובן מצטרף, אתם רואים שוב את העבודה הזאת עם הממוצע ה-20. אלה מקומות שצריך לסגור טרדים עם שורטים, ולפעמים מהווים איתות לונג, איתות לצד השני. אז מן הסתם זה מה שהיה גם באוסטרלי דולר, רק בגרף חודשי. אוקיי? בגרף חודשי. כרגע זה לא עובד, אבל פה לא חשבתי על קורלציות, לא עניין אותי. הכל הראה שזה טעות. כן? הכל הראה שזה טעות מבחינת קורלציות. ובכל זאת לקחתי את הסיכון. אין הרבה סטאפים כאלה חודשיים. בחודשי בדרך כלל הוא מוביל למהלכים ארוכים. גם דבר כזה שקורה הוא מהלך מאוד מכובד, מהלך מאוד מכובד, ועדיין הרמה נשמרת, מעבר לעובדה שיש שם גם פרה שני, כן? שזה סיפור בפני עצמו. אז לכן,
תראו, הסטופלוס לא גדול, ניתן לו צ'אנס. העניין הוא כזה, או יותר נכון, השאלה שנשאלת היא כזו, מה יקרה אם הוא ירד? מה יקרה אם הוא ירד? הוא הצליח היום לרדת, כן? הוא הצליח היום לרדת קצת, אבל קצת, אבל באמת השאלה שנשאלת, מה יקרה אם הוא ירד? כי מדובר פה על גרף חודשי, על פוטנציאל מאוד משמעותי, על פוטנציאל מאוד משמעותי, ובמידה והוא ירד, אני בהחלט ארצה לבחון את ה... את הדרך שלו כלפי מטה, ואולי לא למהר. בוא נראה, כי הסטופלוס מאוד קצר, יכול להיות שאני אקום בבוקר, אולי עוד היום הוא כבר יעיף אותי ויזרוק אותי. כי הסטופלוס פה מאוד מאוד קצר. עכשיו, בדרך כלל שאני נכנס לאוסטרליה, אני נכנס גם לניו זילנדי. אם אני נכנס לאוסטרלי ין, אני אכנס לניו זילנדי ין, כי לא תמיד אתם יודעים, על פי האוסטרלי ניו זילנדי, מי ייתן לכם יותר. לא תמיד אתם יודעים. כאן רואים שהאוסטרלי יותר חזק, אבל בסך הכל שני החבר'ה האלה די תקועים, ובאמת קשה לומר. אז זה לגבי זה, אבל אין ספק, אני לא מטרץ פה תירוצים. החיוויים, במיוחד היורו בריטי, אמר אפשרות להיחלשות הדולר, כי יורו בריטי זה יורו דולר, או יותר נכון זה בריטי פרנק, וכשבריטי פרנק יורד ויורו בריטי עולים, היורו עולה, הדולר פרנק יורד, הדולר מתחזק, אופטימיות בשווקים, הינים עולים. בנוגע לינים. תראו, האוסטרלי ין, כן, שלא ניתחתי אותו מבחינת רמות, כי אני הרבה לא מתעסק עם הינים בתקופה הזאת, סך הכל היה על סף, או עדיין על סף איתות, איתות יומי, הוא רחוק מאיתות, כן, זה יכול להיפתח בקלות, אבל אם הוא ירד בלילה, נאמר, אפשר לקבל פה מה שנקרא איתות רחב זווית, ולהודות על האמת, גם הניו זילנדי נראה לא רע מהבחינה הזאת, הניו זילנדי ין. אתם, אני מזכיר לכם שבניו זילנדי ין יש פרה שני. יש פרה שני. עכשיו תראו, יש היום בעשר הודעות על הניו זילנדי. אני לא יודע מה המשמעות, איך הוא יגיב, אם יגיב, יכול להיות שהוא גם יעלה וישבור את הרמה, אבל עדיין ביומי הוא נראה שורטי מעניין, הניו זילנדי. אז אפשר לקחת סיכון אולי עם הוראות עתידיות כלפי מטה, כלפי מטה. אין ספק שברמות שכבר היורו ירד כל כך הרבה, או הבריטי ירדו כל כך הרבה, אז היה היגיון לתיקון שאומר יחלשות הדולר, ולכן היה צריך להיזהר אולי מהטרדים האלה, אבל, עוד הפעם, אבל, זה סטאפ נדיר, אין הרבה כאלה, מה שהיה לנו באוזי, הסטופלוס היה קצר, סך הכל הוא תקוע, סך הכל הוא תקוע, והיה צריך להיכנס, וירידה באוזי בדרך כלל זה ירידה בשווקים, בדרך כלל, אבל לא מחייב, יכול להיות מצב שהאוזי יורד ויורו עולה, נתקלתי כבר במקרים כאלה, כשהמלצתי לכם על היורו-אוזי או על האוזי פרנק, ולכן מהבחינה הזאת, האוזי פרנק יכל דווקא להיות טרייד יותר רגיוני. הרבה כתבו לי, ומי שכתב לי היום על האוזי פרנק, אמרתי, זה טרייד יותר רגיוני. יותר רגיוני, כי במידה והאוזי יורד ויורו דולר עולה, אוזי פרנק יכול להיות טרייד רגיוני, כי הדולר פרנק ירד, וצמדי הפרנק ירדו, וזה יכול להיות טרייד יותר רגיוני. אז בוא נראה אם הרמה תישמר, כן? מאוד הייתי רוצה לראות בגרף החודשי שמתחילה להתאבות פה מחת, אבל בשביל שתתאבה פה מחת צריך איזו ירידה של 40-50 פיפס לפחות. אז לזמן קצר, ראינו רווח קצר היום בירידה היום של אחר הצהריים באוזי, אולי אחרי ההודעות על הקנדי או משהו כזה, אבל זה כבר לא שם, אבל הרמה עדיין נשמרת, הרמה עדיין נשמרת, ולכן אני עוקב אחריו, נראה לאן זה ייקח אותנו. שוב, סטופלוס מאוד קצר, אני שוב מדגיש, אני בערך 6 פיפסים מופסד כרגע על הטרייד הזה. זה לא נורא. זה באמת, זה לא נורא. מי שמופסד לי יותר זה הניו זילנדי, שכרגע אני מופסד עליו בערך 16 פיפסים. 16 פיפסים. גם לא נורא. זה טרייד שסגרתי אותו ברווח את הניו זילנדי, ופתחתי אותו היום עוד הפעם ביחד עם האוזי. אז בואו נראה לאן השוק ייקח אותנו. אם צריך לסגור בהפסד קטן, נשלים איתו וכדומה. עכשיו, היום היה לי טעות של מתחילים, בגלל שאני עובד עם 4 מערכות מסחר, בטעות פתחתי טרייד על צמד אחר, ומיד סגרתי אותו, אבל זה התבטא בזה הפסד של 7-8 פיפסים סתם מיותרים שהפסדתי. ולפעמים במינופים שאני עובד, לפעמים זה מאוד משמעותי הכמה פיפסים האלה, אבל אני לא אוהב את הטעויות האלה, אז גם אני אומר לכם, תהיו ערניים. פשוט 3 מערכות מסחר, אני פותח את הטרדים בכולם, ובטעות המיקום של צמד אחד היה שונה, ולא שמתי להם, לא הסתכלתי, אז חבל. אז זהו, אז היה פה 2 מנות כאלה שנפתחו, 2 בטעות, כל אחד הפסיד 7 פיפס, זה 14 פיפס, זה כסף, זה בכל זאת כסף. זהו, סך הכל מתסכל האוזי והקיבי, די תקועים,
די בעיה, התחילו לרדת, נראה שהתחילו לרדת היום וחזרו כרגע לעלות, אבל אין ספק שההיחלשות של הדולר בוודאי לא תיתן להם לרדת. אז זה כרגע המצב. נמתין איתו עוד כמה שעות, נראה לבוקר, ויכלתי לבחור עוד המון טריידים. היו באמת לא מעט סטאפים שדווקא הם כן עבדו, אבל אני לא יכול להחמיץ הזדמנות כזאת מהטעם הפשוט שבמידה והרמה מקובדת, היא על סף כיבוד, אבל במידה והרמה מקובדת, מדובר פה בפוטנציאל מאוד ארוך. אני עדיין אגב מאמין בפוטנציאל הזה, לא קשור אם אני אסגור את העסקה בסטופ, אז בהזדמנות הבאה אני אכנס שוב, זה לא משנה. אבל מדובר פה בפוטנציאל מאוד ארוך, שאני מצפה מהאוזי והקיבי שיתנו לי, והיה והרמה מקובדת, והוא יתחיל את המסע שלו, זה טרדים שאני אשקול לראות כמה זמן אני יכול ללוות אותם. שוב, אבל אנחנו רחוקים כרגע ממחשבה כזאת, כי אנחנו די על סף החלטה שהטרייד, אני די על סף החלטה שכרגע הטרייד לא תקין, ואני אמתין לו. זה, אבל בוא נראה, אם לא היום, אני אראה מחר. במידה והכל תקין, נמשיך ללוות אותו. במידה ולא, לא קרה באמת שום דבר. יאללה חבר'ה, לילה טוב, ימים קשים, אולי לא קשים, פשוט מאז הסופה הזאת, סנדי, ועכשיו הבחירות, שוק צר, הרבה פעמים, ואני, אלה הצמדים שאני אוהב לעבוד בהם, כרגע הם לא מתגמלים אותי. אז זהו, לילה טוב חבר'ה, ביי ביי.